הבעיה של יחס היישוב בארץ ושל יהדות העולם בכלל, כותב הפרופסור יהודה באואר, לידיעות על דבר ההשמדה, היא אולי אחת השאלות החמורות והנוראות שההיסטוריוגרפיה היהודית נדרשת להן. ידיעות ראשונות על השואה הגיעו מפולין ללונדון, משם הועברו ארצה. אך הבריות לא האמינו וכאילו לא קיבלו. ידיעות זוועה בודדות לא נקשרו יחד למסכת אחת. האלם החזק ביותר זה היה אותו היום שהחזירו לי את הפרטה. הכתובת לא ידועה, אני לא עשיתי לי שום אשליה. שום אשליה. הדבר הזה כבר נגמר, כאילו. זאת אומרת, בכל אופן נגמר, אולי לא כבר מושמדים, אבל שהם כבר מגורשים. הציבור ומנהיגיו לא האמינו באפשרות של השמדה מתוכננת ובטוטלית. לאמיתו של דבר החלו הגרמנים בהשמדה זו באביב ובקיץ 1942. עד לסתיו 42 לא ידעו בארץ אם הידיעות האלה נכונות אם לאו. שאול אביגור, מראשי ההגנה. תמונת השואה התבררה לנו רק טיפין טיפין. את התוכניות הכלליות של הנאצים להשמדת היהודים כמובן היו ידועות לנו בתקוויהם הכלליים, לא ידענו פרטים. בסוף שנת 41 וכבר בראשית 42 התבררה תמונת האימים יותר ויותר. ואולם רק באוקטובר 42 כאשר הגיעה לארץ קבוצה של נשים וילדים מפולין, רק אז נתבררה האימה בכל חומרתה. אהוד אבריאל מן המחלקה המדינית של הסוכנות. אני זוכר את הגילוי הזה, אני זוכר את המומנט הזה, כש-12 נשים ישראליות כתושבות חוזרות חזרו הנה, וסיפרו כאן דברים שהם במו עיניהם ראו, וסיפרו לנו את סיפו בעברית, ודיברו איתנו כמו אנשים מהיישוב, וברור שידיעותיהם היו הרבה יותר שלמות, הרבה יותר מחרידות, הרבה יותר מפורטות, הרבה יותר ממשיות, מאשר הרמזים המרומזים בגלויות זהירות מאוד שיהודים כתבו מתוך סכנה שעל ידי עצם שליחת הגלויה יוחמר מצבם החמור והנואש. וניה הדרי, שליח ההגנה לקושטה. הוודאות האותנטית, מה שקורה על אושוויץ ועל טרבלינקה ועל כל מחנות ההשמדה, העובדה שהייתה קבוצת נשים שהיא, שחלק מהן יצאו מהמחנות האלו, זה הוסיף לידע על הטרגיות, לעוצם הקטסטרופה ולחולשתנו לנסות לעשות משהו. הרעיון של ההשמדה נדמה לי מחצית 43. אם אינני טועה, במחצית 43 הגיעו הידים הראשונים, זה זירז אותנו. חיים חרמש, צנחן. חברים טובים שלנו, בני משפחה שלנו, בשר מבשרנו ודם מדמנו, נמצאים שם מחוסרי אונים, כאשר הם בוודאי משוכנעים שאנחנו לא חושבים עליהם, אנחנו מזלזלים בהם. יצחק בן אפרים, צנחן. בשלב יותר מאוחר הגיעו, אני חושב, אחד מפליטי וילנה, אני חושב, ואנו חקרנו אותם חקירה שתי וערב, על כל פרט ופרט. מה שאלתם? מה שאלתי, קשה לדמיין אז מה זה נקרא גטו, ומה זה נקרא מחתרת, ומה זה נקרא קשר בין אנשים, ועוד יותר קשה לדמיין כיצד אנחנו נגיע אליהם. זאת אומרת, כיצד יבצר הקשר הראשון. שאול אביגור. הפרטים נודעו לנו, לאנשי, לפעילי הגנה, לאנשי מרכז ההגנה, ואם יתברר התמונה, היה ברור שמוכרחים לעשות כל מאמץ להגיע אל הגולות המושמדות ולעשות כל אשר ניתן, כדי להציל, לעודד ולעורר תנועת מרי. Thank you.
השלב הראשון, שלב התוכניות הגדולות, החדרת 1,000 איש ויותר, ארגון מחתרת יהודית אנטי-נאצית, מניעת השמדת יהודים, מלחמה פעילה בכובש הגרמני, שם המבצע חדירה. הבעיה הראשונה הייתה בעיה כיצד לחדור. היות שלרשות ההגנה לא עמד כל המערך הדרוש בשביל חדירה, משמע, אם זה בדרך של צניחה, אז לא היו בידינו לא שדות תעופה ולא אווירונים, ולא כל המערך המורכב ביותר הדרוש לשם כך. אם זה בדרך צוללות, כמובן שלא עמדו לרשותנו. תכננו תוכניות לחדור בדרך היבשה, כמובן קודם כל מטורקיה. מכל התוכניות האלה הסתבר במשך הזמן שהתוכנית המעשית היחידה הבאה בחשבון היא תוכנית הצנחה, ואת זו אי אפשר היה לבצע אלא בקשר אמיץ עם שירותי הביון של בנות הברית. כי כל הפעולת ההרדרה, ההצנחה, אותה הפעולה שאצלנו נקרא תוכנית חטא, תוכנית חדירה. כל המבצע הזה, מבצע חטא, תוכנית חטא, כל זה, במידה שזה היה קשור עם בנות הברית, זה היה מופעל על ידי השירותים החשאיים שלהם. גדעון רפאל, ראש המחלקה לחקירת מצב היהודים, ליד המשרד לחקירה בחיפה. החדירה, אם כן, החדירה הייתה קשורה בשלושה דברים. קודם כל, שנמצא אנשים מתנדבים, מצאנו, זה היה הקושי הקטן ביותר. נמצא את הכלים להדרכה, מוסד גורם, אשר מוכן להטיס ולהצניח את האנשים שלנו. נמצא את נעשה את התוכניות המבצעיות, על מנת שאנשים יכולים להגיע למטרותיהן. אהוד אבריאל. חשבנו על האפשרות להחדיר אנשים עם פספורטים מזויפים ברכבות. מאיסטנבול לבולגריה או מבולגריה עד פלין נעשו רכבות. צריך היה רק להיות מצויד בדרכון הנכון ובלאומיות הנכונה כדי לנסוע ברכבת כזו. היו תוכניות להביא אנשים בסירות, באוניות נויטרליות או באוניות סוחר, נויטרליות, באוניות מסע שהובילו איזשהו דבר. רחבעם אמיר, צנחן. הועלו דברים שנראו בעינינו מאוד מאוד דמיוניים. ייתכן שתצטרכו להגיע לאירופה, ואנחנו לא יודעים בדיוק כיצד זה יהיה. אולי יהיה זה על ידי שיתוף פעולה עם בנות הברית, ונצטרך להגיע בדרך הים. אולי נחפש דרכים שתוכלו להגיע בצוללות. אולי אפשר לחשוב גם על צנחנים. חיים חרמש. התוכנית הגדולה, אנחנו קראנו לזה התוכנית הגדולה. כן. זאת הייתה תוכנית... כן, זאת הייתה תוכנית רצינית שאנחנו חשבנו להגיע ביוגוסלביה, לאזור גבול של יוגוסלביה, הונגריה ורומניה, להביא לשם את המחלקה הבלקנית שהתארגנה בינתיים בפלמח, את המחלקה הגרמנית אולי, לחדור משם, מבסיס שהוא היה צריך להיות בשותפות עם אנשי טיטו, לחדור לרומניה, להונגריה, לצ'כוסלובקיה, לאוסטריה, לפולין, לארגן צינורות יבשתיים עם מאות חברים, להביא, לארגן התנגדות בארצות האלה, להביא את האנשים הבלתי לוחמים בדרכי מחתרת ליוגוסלביה, מיוגוסלביה, לדחוף אותם לחוף הים האדריאטי, ומשם להציל אותם לדרום איטליה שהייתה כבר אז משוחררת. לדוגמה, הייתה תוכנית יפה מאוד. כן. רק לא שאלנו את פי הקלה. ריקו לופסקו, צנחן. התוכנית הזו הגדולה הגיעה, הייתי אומר, עד להכנת רשימות. היות ולא היינו הפרטנרים היחידים, וזה היו לנו בגלל מסיבות הזמן של אס, אז היינו זקוקים לאנגלים. אז הם כמובן עיכבו את התפתחות או ביצוע התוכנית הגדולה הזאת. זה היה רעיון של אליהו גולומב.
אבל למרבית הצער התוכנית הזאת לא מצאה את ההד הדרוש אצל הבריטים, כי המחלקות הסודיות שאיתן אנחנו שיתפנו פעולה לא היו במצב שהם יכלו ליישר תוכנית כזו. הם יכלו לעזור לנו לגבש אותה, והם היו מוכנים לאמן לנו את הצנחנים. הם לא יכלו לתת את האור הירוק הפוליטי, ואנשים שצריכים היו לתת את האור הירוק הפוליטי, ואני חושב בעיקר מטעמים פוליטיים, לא רצו שכוח יהודי גדול, שאחר כך יופיע במיקוח על הצלחותינו בקירוף הניצחון במלחמה, ישתתפו וישופצו בתוך הקרבות. ככה שהם לא קיבלו את התוכניות שלנו. לנו כבר היו מוכנים עד לחשבון 250 איש. כ-250 איש שעברו קורסים שונים שלנו והיו מוכנים לצניחה. מהם הגיעו לכלל פעולה רק 32. אבל אנחנו רצינו הרבה יותר. אנחנו חשבנו על הרדרת יחידות לוחמות. וכל התוכניות האלה לא יצאו לפועל אם מפני עניינים של שגרה או עניינים, ואולי בוודאי בשורה הראשונה מפני הטעמים המדיניים שהם קבעו את המדיניות של בנות הברית. בנות הברית לא היו מוכנות לשתף פעולה איתנו בתוכנית מסיבית, ולכן הם יותר היו נכונים לשתף איתנו בבסיס אינדיבידואלי, שמצאנו, יצאנו להם אנשים מתאימים, והם יכלו לשרת מטרה מוגדרת גם שלהם, אז הם נתנו לנו יד. התוכניות הגדולות לא אושרו. בינתיים נוצר קשר עם שירותי מודיעין בריטיים, שדרכם יוחדרו אנשים בודדים למבצעים בודדים. צנחן, ניסים ארזי. אירופה באותה תקופה זה כאילו הייתה סגורה לא עם מסך ברזל, עם מסך של אש. זה היה לנו כל המובן. זה היה קיר אטום. לא ידענו איך לחדור, איך כל אופן חשבנו, בינינו בשיחות או עם מוסדות, היה מובן שאנחנו בתור יהודים אין לנו סיכויים, רק עם אמצעים צבאיים יוצאי דופן גדולים, שאנחנו, מה, ידענו שאנחנו נצטרך לשרת באינטליג'נס. אני רוצה שתבין את הפסיכולוגיה שלנו, שפעם הראשונה היה לי מובן שאני הולך להיות מרגל, נקרא לזה, כן? כי זה לא אותו דבר, כן? אבל במודיעין, באינטליג'נס, המילה עצמה, היו, אבל אין דרך אחרת. נרתעים הייתם. נרתעתי. על הקשר עם שירותים חשאיים העמידו אז, ב-1943, סימני שאלה על ביצוע מעשי ריגול בשליחותם. שאול אביגור. זו הייתה הכרעה, מותר לומר, הכרעה מצפונית, רצינית מאוד. ובאמת היו מבין אלה שגויסו מלכתחילה מספר קטן של אנשים שהגיעו לכלל הכרה שאין הם מוכנים בשום פנים לעשות שירות משותף לשירותים הבריטיים הם לא האמינו בזה, אבל היו מספר רב של אנשים שהבינו שהיו לזו הדרך היחידה, וזו הייתה הדרך היחידה לרדור, שהם קיבלו עליהם את הדין ואת כל החומרה והקשיים של התפקיד, נאמר, התפקיד הכפור, כביכול. שיטת פעולתם, מעיד שאול אביגור, היה בה כמובן משום סתירה מוחלטת לדרך שלנו. לרוב פגשנו בחוסר אמון ובחשדנות. הנוקשות שהיינו צריכים להתגבר עליה בשירותים ובשלטונות של בנות הברית נבעה גם מתוך כך שהם בשום אופן לא רצו שיוכלו לציין את המלחמה הזאת, את שיטת המלחמה הזאת כשיטת מלחמה, כמלחמת היהודים.
הלו, האירופה הייתה שטופה באנטישמיות איומה. למשל, הצנחנים שלנו ביוגוסלביה, עד כמה שזכור לי, הותנה איתם תנאי שלא יתגלו בתור יהודים. הייתה נוקשות וזרות, והגויים הם גויים, הם לא יהודים. אנחנו פנינו לכל עבר. אנחנו פנינו לבריטים, לשירותים שונים של הבריטים, אנחנו פנינו לאמריקאים, אנחנו פנינו לפולנים, ליוגוסלבים ולצ'כים, הגולים, וניסינו לנצל אותם לשם מסתרות חדירה. לצערנו הגדול, למרות כל המאמצים של המחלקה המדינית ושלנו, ובראש הפעולה שלנו, במרכז הפעולה, באופן פורמלי או בלתי פורמלי, אבל למעשה עמד אליהו גולוב, זיכרונו לברכה, אחד האישים המרכזיים בהגנה, הוא להט כל הזמן לתוכנית הזאת, וגם לתוכניות יותר גדולות. ובכן, כפי שאמרתי, מכל התוכניות, מכל הפניות האלה, יצא רק מגע עם שני שירותים חשאיים שונים של הבריטים ועם האמריקאים. הסתבר לנו במשך הזמן שפניותינו ליוגוסלבים, לצ'כים, לפולנים ולאחרים היו לשווא, מפני שהם בעצם היו כבולים בתוך המסגרות של השירותים של בנות הברית. אהוד אבריאל? בנות הברית ידעו מעט מאוד על הנעשה בארצות הללו. הם גם אפילו ידעו מעט מאוד על תוצאות הפצצותיהם. והיה חשוב מאוד להם, מאנשים נאמנים, נאמנים מאוד לעניין ניצחון בנות הברית על האויב המשותף, לשמוע מה באמת קורה, מי חזק, מה דעת הקהל, מה מידת מהימנותו של השלטון הבולגרי או רומני או הונגרי, מה מידת השתלטותם של הנאצים על הארצות הללו, מה כמויות הכוחות שנראים וכו' וכו'. הסכמים לשיתוף פעולה הושגו לבסוף עם ISLD, מחלקת מודיעין של משרד החוץ, ועם A-Force, יחידת מודיעין של חיל האוויר. לאחר מסע ומתן ממושך, הגענו בינואר 43 לידי הסכם עם אחת המחלקות החשובות של האינטליג'נס הבריטי, לשתף פעולה בהחדרת שליחים לארצות הכיבוש באירופה. מיומנו של ראובן שילוח. עוד בראשית המסע ומתן אמרנו שאין אנו מתכוונים לשירות בריטי בלבד, אלא שכוונתנו שמלאו שליחות כפולה, שליחות ציונית ליהדות בארצות האלו ושליחות אינפורמטיבית בריטית. המשטרה והאדמיניסטרציה הארץ ישראליים עשו הכל כדי להכשיל את הפעולה המשותפת. אהוד אבריאל. אנחנו היינו חשדניים מאוד באותה תקופה כלפי הבריטים, אנחנו לא האמנו להם אף מילה, ואפילו הבריטי הטוב ביותר בעינינו היה חשוד שהוא בעצם משחק איתנו משחק דו-פרצופי. ואני חושב שהחשד הזה היה מבוסס, מפני שאפילו הבריטים היותר מעוניינים, למשל, בחילוץ טייסיהם הם, חשבו שמוטף שטייס אחד פחות יבוא, במקום שיהודי אחד יותר יזכה. שאול אביגור. כמובן היו אנשים בודדים, שבאמת ליבם היה שלם איתנו, ברצוננו לשרת שירות משותף. את בנות הברית ואת השירות, את העניין שלנו. למשל, באחד השירותים שהוא אולי הרדיר את רוב האנשים שלנו, שירות שהיה אגב ממונה על חילוץ הטייסים של בנות הברית, שהם נחתו נחיתות אונס בארצות האויב, אחד מראשי השירותים האלה, היה איש ששמו היה לפטננט קולונל טוני סימונס, שהוא היה מאנשי וינגייט בארץ. ואני חושב שבמידה רבה, הודות להשראתו של צ'רלס אורד וינגייט, הוא באמת עמד לימיננו בלב שלם. והיו עוד אחדים. אבל בדרך כלל, זה גורם נוקשה, זר, שלא הבין אותנו, ורק בקושי יוצא מן הכלל שחטנו מהם את המעט שהצלחנו לסחוט. השירותים טבעו תמורה. היה מיקוח. התנהל מסע ומתן ממושך על כל יעד ועל כל מבצע. היו תוכניות שאנשינו לא רצו להשתתף בביצוען.
יהודה בן חורין, מפקד המחלקה הגרמנית של הפלמ"ח. הם ידעו שהיא קיימת, המחלקה קיימת. הם גם נפגשו איתנו, זאת אומרת, עם אנשים שנבחרו מתוך המחלקה הגרמנית למטרות האלה, והם גם אמרו, אנחנו רוצים איש מאזור זה וזה, שנניח היה להם חשוב מבחינה תעשייתית. אז הם חיפשו את האנשים מאזורים שונים, ואנחנו, היו לנו אנשים לזה, אבל אנחנו, באזורים שידענו שהיינו יהודים, אנחנו סירבנו לתת. באיזו הצעה באו אליך? אותי רצו להצניח, ואני במקרה נולדתי בשלזיה, וזה אזור תעשייה חשוב. והם רצו להצניח אותי עליית עיר מולדתי, אני ידעתי שאין לי מה לחפש שם יותר. והכוונה הייתה שבעיקר השגת ידיעות בשבילה, כן? כי לא היו שם שום כוחות מתנגדים, כן? וזו הייתה פעולת התאבדות, היו תופסים אותי תוך זמן קצר מאוד. והיה לזה טעם, כמו שצנחו הצנחנים, שאחר כך צנחו בבלקנים, כשהם צנחו לריכוזים של יהודים שלחמו, או שיכלו לארגן אותם למלחמה, אבל ודאי לא באזור שהיה טור, כולו על טהרת הגרמונים, שלא היה מה לעשות אלא רק לרגל עד שיתפסו אותי. ויכוחים פנימיים בין החברים? ודאי שהיו ויכוחים, היו אנשים שנטו לזה יותר, אנשים שנטו לזה פחות, אבל אנחנו ראינו, אולי זה הקל עלינו, אנחנו ראינו את עצמנו, כראשית הצבא היהודי. ואם אנחנו לוחמים נגד היטלר, אנחנו לוחמים כיהודים. ופעולתנו היא צריכה להיות על רקע גם של ריכוזים יהודים וגם לעזרת היהודים שם. ולא צריכה להיות של עוד מרגל אחת. לזה יש מספיק. יש המוני אנשים, כן? לא צריך דווקא אותנו בשביל זה. משרדי חקירה וקשר הוקמו בסיוע השירותים בחיפה ובקושטה. טורקיה הייתה ארץ ניטרלית. אנשים רבים נכנסו אליה ויצאו ממנה, ומרכזי הריגול הגדולים קבעו שם את משכנם. המטרה העיקרית של המרכז בקושטה, יצירת קשר עם יהדות אירופה. קשר זה ישרת מאוחר יותר את מבצעי ההצנחה. וניה הדרי. אנחנו נמצאנו בקושטה במצב טרגי למדי. וידענו שבמרחק של שעתיים נסיעה מפה. קורה מה שקורה, וידענו מה שקורה, וידענו מה שקורה בפולניה, היו לנו מערימות המכתבים שנמצאים כעת בארכיונים, אפשר לראות את זה, אבל התחושה האישית שאתה מייצג את ישראל, ואין אתה יכול להושיע. יהדות אירופה, מעיד וניה הדרי, הייתה משותקת. כיצד להתקשר? כיצד להעביר ידיעות וכסף? אצלנו הייתה סיסמה שהיא בעצם פסקה ממכתב שקיבלנו מקבוצת רבנים שהייתה בסלובקיה, שהם היו חברים בוועד ההצלה, שהם כתבו לנו שדרוש להם כסף, ואפילו אם אפשר להוריד יהודי אחד מהקומה השביעית של גיהנום לקומה הרביעית של הגיהנום, צריכה ישראל או צריכה יהדות בעולם לעזור לעשות זאת. התחילו כותבים מכתבים. 80 ל-100 מן המכתבים חזרו עם חותמת דואר, האיש המבוקש איננו. אנחנו איבדנו, הייתי אומר, צופן מסוים. לדוגמה, אנחנו רצינו להגיד להם שאנחנו מסרים להם שלום מארץ ישראל. לא יכולנו לכתוב שאנחנו כתבים. אז אנחנו אמרנו, אדון מולדת מוסר לך שלום. כן? או, אנחנו נזכר את אותו ערב שאנחנו פעם באנו, למקום שאנחנו גרנו ואנחנו קיבלנו מברק מסלובקיה של אחד האנשים הפעילים, עכשיו הוא בארץ, ובמברק היה כתוב אנא מסרו שלום לרחמים מאיה. נו, איך הייתם מפנחים את זה? זה לא היה רחמים מאיה, זה היה רחמים מהר. הרגשה של חוסר עונים, אתה רואה, אתה יודע, הנה מה שכשאתה מקבל מברק כזה, רחמים מהר, אנחנו נברקנו לאמריקה, אנחנו כתבנו מכתבים, אנחנו שלחנו מכתבים, גם לשלוח מכתבים לארץ לא היה עניין פשוט, איך שולחים מכתב לארץ? ככה ש... מה יכולנו לעשות עוד? מכתב מדרום מערב פולין, 17 ביולי 1943.
לאחר ציפייה ממושכת, קיבלנו רק היום בחרדת שמחה עצומה את השליח ואת המכתב שלכם. המכתב שלכם איחר במקצת לבוא. שנים חלמנו למצוא הזדמנות לספר לכם על חיינו ומלחמתנו. במשך השנה ומחצה אחרי פרוץ המלחמה, פיתחנו רשת גדולה של הכשרה ותנועות נוער חזקות, חזקות ויפות. אך לפני שנה וחצי נפסקה לדאבוננו כל פעולת הכינה. לאחר התקופה של ארגון הגטאות התחילו פעולות ההשמדה השיטתית. ההתחלה נעשתה בלודג'. 80 אלף יהודים בערך הורעלו שם בגז. בלודג' גופה נשאר קיבוץ יהודי קטן, סגור ומסוגר כ-40 אלף, הגביה וחלה ברעב. ברגע זה אין בידינו כל ידיעה משם. מקום ההשמדה נקרא בשם חלמנו. לאחר כך באה תקופת הכיליון של יהודי ליטה. אוקראינה הינה יודנריין. בביאליסטוק יש עוד כ-20 אלף יהודים החיים בתנאים טובים לערך. אנו מחפשים דרך להונגריה ומבקשים מכם לעזור לנו בכך ככל האפשר. עשו ככל שתוכלו. אני מסופקת אם תוכלו לעזור לנו בעוד מועד, כי אנו עומדים בפני ימינו האחרונים. לדאבון ליבנו לא תתגשמנה עוד תקוותינו להיפגש עם מולדת. אנו כותבים מכתב זה מתוך חיפזון רב, כי שעתו של השליח דחוקה מאוד. אין לנו עוד כוח וסבלנות לכתוב עליכם הכל, כל מה שדרוש ורצוי לנו. אנו מברכים אתכם מקרב לב. פרומקה, הרשל, צבי, קוז'וך, שלמה, למד. באותם הימים הגיעה להם הידיעה על יהודים שהתאספו לפני מותם בבית הכנסת וקיללו את יהודי העולם על שעמדו מרחוק בשעה שהם הלכו למיטה. בראש משרד החקר בחיפה עמד עמנואל ילן. תפקידו איסוף חומר מודיעיני על אירופה שהושג על ידי תחקור אנשים יהודים שנמלטו משם. יהיו... באו אלינו בעיקר מרומניה, אנשים אשר קפצו מתוך רכבות אשר הובילו אותם להשמדה, וידענו מה מתרחש שם. ומשום שאנחנו עברו דרכנו כ-5,000 איש, אולי אפילו יותר, אבל 5,000 דוחות נכתבו על ידינו על הנושא שם. אנחנו התחלנו יותר ויותר לדעת על המתרחש שם, בחיי יום-יום, איך עומדים בתור, איזה כרטיסים נחוצים לתור ללחם לזה, איזה תעודות נחוץ לאדם שמתהלך ברחוב, רישיון עבודה וכל מיני דברים שכאלה. קיבלנו מידע לא מועט על ההווי ועל אורך החיים שם. ואז התחלנו לטפל בעניין התעודות, כי אנשים גם הביאו, סחבו איתם כל מיני תעודות, למשל מפות, מפות של אירופה, אצלנו היה אוסף הטוב ביותר במזרח הקרוב למפות של אירופה כולה. וזה היו דווקא אנשים שלנו יהודים, ולא יהודים אשר הביאו חומר משם. המועמדים לצנוח באו בעיקר מן הפלמ"ח ומיחידות עבריות בצבא הבריטי. הם נבחרו לפי ארץ מוצאם. לכל ארץ מתוכננת לחדירה נקבע רכז גיוס שאסף אנשים. יצחק בן אפרים. התכנס בחדר כ-18 אנשים, אולי קצת יותר, וסוכם שלאחר השיחה הזאת, כל מי שראה את עצמו ככשיר או כרוצה, כמספיק מתוח לנושא, יפנה. התנאים שניתנו אז על כל פנים היו די נוקשים, דרשו שיהיה פרצוף ארי, בלי משקפיים, לא נשוי ובלי ילדים. ולי חסרו ארבעת התכונות גם יחד. גם נשוי, גם משקפיים, גם טיפוס יהודי וגם ילד. אבל זה לא הפריע אחרי שניים שלושה ימי התלבטות, אז החלטתי וגמרתי. הבעיה הייתה שלא היה מי להתייעץ. זאת אומרת, נאמר בפירוש שמי שמחליט צריך להחליט לבד. עד כדי כך שאפילו אותם אנשים שהיינו באותו חדר, איש לא דיבר עם רעהו בנושא זה. כך שההחלטה הייתה פרטית. ברגע שהחלטתי, כבר הודעתי לאשתי שהחלטתי, וזהו זה.
האימונים, לימוד הצניחה, איך לקפוץ, איך להגיע לקרקע, איך להשתחרר מן המצנח, ומה לעשות ברוח חזקה. לימודי השטח, לימודי קשר. ישעיהו דן. כשהייתי בהכנות בקהיר, אז התחלתי להבין את חומרת הצניחה מבחינה מבצעית. אז רק למדתי שיש צניחה שחיילים צונחים בשטח אויב. יש צניחה שחיילים צונחים מעבר הקווים. יש אפילו צניחות חמורות של שליחים אשר צונחים למחתרת מסוימת, שהם דואגים, הם מסמנים את המקום. לצניחה שעומדה לרשותי ולא לבחירה הייתה אחת ויחידה, והבריטים האמריקאים קראו לו בליינד דרופינג, צניחה עיוורת, כלומר אתה בוחר את המקום, מצניחים אותך ואתה צריך להסתדר בכוחות עצמך. לרוב בלא איתות, בלי קבלת פנים, בלי שבשטח האויב יחכה מישהו שיסתיר אותם ואת הציוד שלהם. איש לא ידע לפתור בקהיר, אם אצנח בשלום, אם אגיע בשלום לאדמה, אם לא אתפס, אם אגיע ליישוב שאני רוצה להגיע, איך אעבור ממדים צבאיים שחייב הייתי לצנוח בהם למקרה שאתפס, שאוכל לחסות על עצמי כשבוי מלחמה, לבגדים אזרחיים. זה איש לא ידע לפתור, וגם אני לא. האנגלים העמידו תנאי שכל צנחן ייקח משדר. למשדר צמודים שני מצברים כבדים, מצברי מכוניות. זה הקשה על הצניחה, הגביר את הסכנה. אולם בוודאי היה זה לצורך שירות העניין המודיעיני הבריטי. יצחק בן אפרים. הם לא היו ערוכים לסוג זה של שליחות. בשום פנים באופן. הם היו רגילים עם סוכנים, עם כסף, וכל דבר שלום. ומהרגע הראשון הרגשנו שהם קצת מזלזלים, או שלא למדו מספיק מה שהם צריכים להדריך, מה שאנחנו קוראים לזה בריפינג, את ההנחיות צריכים לתת. אולי אתן כמה דוגמאות שלנו כמעט ועלה או בשבע בחיים, אני יודע, אני לא יכול היום להאריך. מה שהם לא ידעו להדריך אותנו, שיש הפרשי שעות בין רומניה ובארי. דבר קטן, אבל אתה צריך להיות בלילה ואתה מגיע ביום. זה דבר קטן, כאילו. הם נתנו לנו כסף לא נכון. כסף לשימוש, כסף שכבר יצא מהשימוש ברומניה. זה, הם דברים קטנים, אבל זה מראה עד כמה שהם לא התחשבו. אני כבר לא מדבר שבמידה והם יכריחו אותנו לקבל את התדרוך שלהם, תדרוך היה בכיוון זה איך להסתובב בתי מרזח, בתי זונות. זה היה העיסוק שלהם, ללמוד איך להתהפך במכונית או דברים מסוג זה. הם בכלל לא יכלו לתאר מה זה נקרא לקפוץ ללא קבלה. לא מישהו שמקבל אותך, אצלם היו רגילים סוכנים, שיש מישהו שמקבל אותך ומדריך אותך, מכניס אותך לעבודה ואתה משתמש מיד בכסף. הם נתנו לנו למשל מקלט או משדר, כן? נתנו לנו עם מצברים ששקלו 25 קילו, שזה תרמיל גב כפול. אני יודע איך הם תראו לעצמם שאני אכנס העירה עם תרמיל כזה על הגב, עם משדר ביד, עם אנטנה על הכובע ואנו לשדר. המחלקה לחקירת מצב היהודים בגולה סייעה בהכנת התוכניות המבצעיות, המליצה על מקומות מתאימים לצניחה, דאגה לספק לצנחן זהות חדשה. גדעון רפאל. אנחנו היינו צריכים לשלב את האנשים בנוף של ארץ פעולתם. יחד עם זה הייתה לנו קושי שאנחנו היינו צריכים גם להבטיח אותם נגד פורענות כאשר יפלו בשבי. לכן רצינו להגן עליהם ולהבטיח להם שישארו במעמד של שבויי מלחמה. אם צנחו בתור במדים של קצינים, בגדים פנימיים הייתי אומר, או הפוכים, ובגדים החיצוניים היו בגדי המקום, שיכולנו לספק להם מאותם אנשים שבאו מארצות הללו. חיים חרמש. עם אחת הדמויות שלי שהתכוננתי להופיע בו בהונגריה ולא הצלחתי,
הייתה דמותו של מורה עממי כפרי. אז בוודאי שידעתי לדבר את לשונו של אותו מורה, ידעתי את הדיאלקט שלו, את הסלנג שלו, את הביטויים שלו, והתכוננתי לשחק את התפקיד. האימונים החלו בסוף 1942. הקבוצה הראשונה התאמנה בקהיר וחזרה לארץ. שנת 1943 עברה כמעט בלא פעולות חדירה. אז הדבר, אמנם הרגשנו שיש דחייה בדבר הזה, אבל זה התקשר עם הרצון תמיד של אימון, של הכנה, של הכנת שטח, של אוסף עוד ידיעות יותר טריות, יותר מעודכנות, של אמצעי תובלה, וכל זה ככה היה מתקבל, אבל ודאי שהדבר הזה נמשך די זמן. התאמנו כאן ופה ברמת עמית בצניחה, ואחר כך נסענו לקיירו, ואחר כך חזרנו והתאמנו כאן בקשר, ושוב פעם נסענו לקיירו. זה נמשך מהתחלת ההכנות עד ליציאה, זה עבר זמן רב. כמובן שהכל היה מלווה בתירוצים פחות או יותר שמתקבלים על הדעת, אבל לפעמים גם היה נראה אי נכונות, רואים אי נכונות לבצע את התוכנית. ההיסוסים או האכזבות היו מהדחיות. לנו הזמן בער, כל דחייה שנראתה לנו מתי כבר יבוא הזמן, ואצלם היו להם שיקולים שלהם, לאו דווקא זהים שלנו, אם כי הם ידעו. אגב, באותן היחידות שבהן אני פעלתי, לא היו שום אי-הבנות בנושא זה. הם ידעו מפורש, אתם כבר יכולתם רגלים בימנינו, אבל אנחנו יודעים שאתם נוסעים בשליחות נוספת גם למען העניין שלכם, אשר אנחנו תומכים בו. איך קיבלו את התפקיד הכפול, ניסים ארזי? מה אני חושב שאלו אותי לעשות כשהגיע ליוגוסלביה? שאלתי, איש שלנו, מהמרכזים. שילוח, אני חושב שזה היה שאלה שמעת. תראה, אתה מעמיד אותי בפני שאלה קשה, אני לא יודע מה, מי ואיך. אבל דבר אחד אני יודע, אם אני הופיע ביוגוסלביה, חלק גדול שלנו מה שמר שמי. אני חושב שאני אוכל לפי התנאים לפעול. אינני יודע אם אני אוכל להציל אותם, אבל אני אוכל לקרוא להם שיבואו איתי לפעול. זה נניח, זאת התשובה, אבל לא ידעת שאני אהיה בורק קטן באותה מכונה גדולה, ככה בכל אופן, כמו תמיד אנחנו עושים לנו אשליות, אני בא, מודיע, הנה ניסים בא, ובואו ללחום. אני ידעת שאני, לא ידעת שאני אהיה בורק קטן, ובאמת, האנגלים הוציאו את משלחותיהם ליוגוסלביה, לפי צרכיהם הם. האימונים הצבאיים היו בידי האנגלים. משרד החקירה בחיפה הוסיף רקע. עמנואל ילן. אצלנו הצנחנים המיועדים עברו קורס. איך הם צריכים ללבוש? מה, איך הם צריכים לדבר? איזה תעודות הם צריכים לצאת? מה מותר? מה אסור בארצות ההם לכל מיני תפקידים? זה הם צריכים ללמוד אצלנו. אז ביניהם הייתה חנה סנש. ומעניין ש... למרות שהכרתי הרבה מאוד אנשים, ואני כביכול צריך הייתי להיות אדם אשר יודע להבחין באופי של בני אדם. לי היה רושם שחנה סנש מתוחה מאוד, וספק אם היא מתאימה למין שליחות כזו. והנה, אני טעיתי בהחלט, היא כן הייתה מתאימה לשליחות מאוד, אבל זה הפרש גדול. אדם שמתכונן לאיזו פעולה, הוא בן אדם שהוא מבצע את הפעולה. שאול אביגור. מתוך מאמצים ושכנוע רב, וככה עלה לנו לעשות את המעט מאוד שהספקנו לעשות, משמע הרדרת 32 אנשים שהם, מהם 31 בעזרת שירותים בריטיים ורק איש אחד בעזרת השירותים האמריקאים. לכל ארץ וארץ נשלחו צנחנים מיוצאי אותה הארץ. רובם היו אנשים שזה לא זמן רב באו משם, הגיעו משם. והם היו מעורים בענייני הארצות האלה, והם היו בקיאים בלשון או במנהגים.
והיה לנו יסוד לקוות שהם ימצאו את דרכם בתוך התנאים החמורים והקשים האלה. והם היו צריכים רק להוות את הגרעין שמסביבם התלכדו אנשי המרי היהודי. העובדה שהרוסים התקרבו סייעה כך נדמה לא במעט לכך שהצנחנים נלקחו לפעולה. התחרות בין בנות הברית על גורלו של האזור נתנה אותותיה. וכפי שאמר המפקד טוני סימונס ליהוד אבריאל, כשהרוסים ישחררו את הונגריה, טוב יהיה אם צנחנים שלנו יסתובבו שם. המרכז בקושטה היה בתמונת המבצע, בעיקר לגבי החלק הרומני. אנשי הביצוע הבריטים ביקשו את הערות קושטה על מקום הצניחה ומועדה. מקושטה הודיעו למחתרת היהודית על בואם הצפוי של הצנחנים. וניה הדרי. נניח שאתה מתקשר עם אחד האנשים, ואתה אומר לו, שמע, ביום זה וזה צריך להגיע או צריכים להגיע שני אנשים מהארץ, וצניחה, מקום בסדר. אבל עצם העובדה שהוא ידע איננו עניין לפעמים לטובת האיש, מפני שעלול מאוד לקרות שיומיים לאחר מכן האיש הזה נעצר וצפוי לעינויים, ואז יקרה האסון והאיש ימסור את הידיעה על בואו של אדם של צנחן. יוגוסלביה, 60,000 מתוך 75,000 יהודי יוגוסלביה הושמדו. הצניחות החלו במאי 1943. אלי זוהר. אנחנו בכל אופן, אלה שהלכנו לעניין הזה, ידענו שכל יום שאנחנו מאחרים הוא גורלי. אנחנו ידענו שמלחמה התחילה עם הפלישה של הגרמים ב-39. הידיעות הלא ברורות, או אלה שקיבלנו פרטים, היו ב-42. כלומר, 3 שנים מאז פרוץ המלחמה. ידענו שאם אנחנו נאחר, קהילות שלמות יהודיות בגולה לא נמצא אותן. מה הייתם מסוגלים לעשות? אנחנו ידענו קודם כל שני דברים, שעצם היותנו שמה נותנת לנו את האפשרות לעזור למחתרות להתארגן, או אפילו הפעולה הפשוטה ביותר להילחם נגד הנאצים. הדבר יותר חשוב היה לבוא ולעודד את היהודים ללכת לשורות הפרטיזנים ולא ללכת למחנות. ונניח אני כשחשבתי איך להגיע, למעשה היה, אני ידעתי שלא כל כך פשוט להציל, כמה לתת עצה לאותו הנוער ליהודים לברוח להרים, להצטרף לזה שהם גופים לוחמים באיזה שלב, וזה היה הרעיון. הצנחנים ירדו לאזורים שבשליטת הפרטיזנים. משלחות בריטיות סייעו ללחימתם. הצנחנים היו בעיקר קשרים ליד משלחות אלה. רחבעם אמיר. הגעתי למרחק לאיזה בקעה מעל לנהר, שלרגעים חששתי כשירדתי למטה אם אני לא מגיע לתוך המים. אחר כך הגעתי לבקעה. ומהבקעה יצאתי כעבור 4 שעות עד שהגעתי לראש ההר כדי להגיע לאותו מקום שלפי כל הנתונים חיכו לנו. אלי זוהר. אנחנו סיפקנו ליחידה הזאת כמויות עצומות של חומרי נפץ הדרושים לפעולה עצומה של פיצוץ רכבות בלילה אחת באלף מקומות בבת אחת. הפעולה הייתה מוצלחת, זה שיתק את כל ההובלה בשני הכיוונים, מגרמניה אל יוון ומיוון אל גרמניה. דן לנר פעל באזור הגבול שבין יוגוסלביה לאוסטריה. הגיעו אז השמועות הראשונות על המתרחש במרכז אירופה, המתרחש בנוגע לעם היהודי שם. והעדות שהייתה בידינו לא הייתה מוסמכת, ולמעשה הייתה מרוכבת מהרבה מאוד שמועות, והיה קשה מאוד להאמין מה ששמענו. לכן הייתה חשיבות רבה שמישהו מהארץ יגיע למרכז אירופה, בשתי מטרות, אחת לדווח מה מתרחש לאמיתו של הדבר, ואם מה ששמענו הוא נכון, יעשה כל יכולתו כדי להציל יהודים. הוצנחתי לשם, התחברתי עם הפרטיזנים שהיו במקום, והתחלתי את עבודתי בריכוז
ידיעות מודיעיניות והעברתם באמצעות רדיו לבריטים. בו בזמן, כמובן, עשיתי הכל מה שביכולתי כדי לפגוש יהודים. הדבר הזה לא יצא לפועל או לא עלה יפה, פגשתי מעט מאוד, והם היו בשורות הפרטיזנים, ולעיתים קרובות לא כל כך הודו בזאת שהם יהודים. ניסי מרזי. תלכתי כל הזמן בהרגשה שאין למי לעזור. אין מה לעשות. הייתי עומד, אני זוכר, בכל פעם היו עוברים כל מיני, נקריא, תורים של פרטיזנים בגלל זה, או שהיינו עומדים, תמיד עומד להסתכל, אולי אראה פנים מוכרים. הייתי נעמד, לפעמים היו כבר קוראים להם, חכה רגע, עכשיו עובר תור, אני רוצה לראות אותם. הייתי עומד, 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 ושום פרצוף מוכר. זאת אומרת, אני, לא היה לי, זאת אומרת, התקווה כבר איבדתי, אבל מה זה נקרא, התוחלת תמיד קיימת. אולי בכל זאת, אולי יעבור אחד. הצלחתי לאסוף עדויות על המתרחש ביהדות מרכז אירופה ומזרח אירופה, רק התקשיתי מאוד להעביר את הידיעות האלה לסוכנות היהודית, כלומר לממשלה דאז. הקשר לסוכנות לא היה ישיר אלא באמצעות הצבא הבריטי. זה היה עם הצבא הבריטי בהחלט. אמנם היה הסכם שהם יעבירו את הידיעות שהן מיועדות לסוכנות היהודית לסוכנות, ואמנם כך הם עשו. בצד שני, היה צריך להיות לי קשר גם עם איזה תחנת רדיו שלנו בקושטה. הדבר הזה לא יצא לפועל, כי הבריטים כנראה לא היו מעוניינים בקשר הזה, וברגע האחרון, לפני המראתי ליוגוסלביה, החליפו לי את התדרים במכשיר, ולא יכולתי להיפגש עם אף אחד, וזה פשוט, זאת הייתה עובדה. בהסכם עם הבריטים נקבע כי כל צנחן יהיה קשור עם המרכז בירושלים, ויעביר ידיעות בנושאים יהודיים. שאול אביגור. כמובן שקשרים עם צנחנים בארץ היבת, זה עניין מאוד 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 מורכב. מאוד מורכב. ורק מעטים מהם הצליחו, כמה שאני זוכר, לנצל את אפשרויות הקשר האלחוטי. כן. אבל היו לנו כמעט כל הזמן, כמובן אף פעם לא ידיעות במידה מספקת, ידענו לאן אנחנו שולחים אותם, ידענו על היעדים. אני צריך לומר שלא תמיד האווירונים היו מורידים את האנשים ביעדים המדויקים, והיו לנו בעניין זה תקלות חמורות ביותר, חמורות ביותר, גם ברומניה. וכתוצאה משתי תקלות חמורות, ארבעה אנשים שלנו נפלו בשבי מיד עם נחיתתם. האחרים הגיעו בשלום. פשוט האווירונים לעתים לא דייקו, אבל עובדה היא שהיו תקלות חמורות. ואנצו סרני, שהיה צנחן שצריך לזיכרונו לברכה, שהוא צריך לצנוח בצפון איטליה, ברור שהצניחו אותו לא במקום הנכון. רומניה. 400,000 מ-800,000 יהודי רומניה נרצחו, בעיקר באזורים צפוניים ומזרחיים. תהליך ההשמדה נעצר באמצע מהלכו. ברומניה לא היו אזורים בשליטת הפרטיזנים, אבל המחתרת היהודית אפשרה מקלט ופעולה לצנחנים. לקראת צניחתם של השניים הראשונים, מטלפן וניה הדרי מקושטה לאיש המחתרת בבוקרסט. מטל עליי למצוא קשר לאחד החברים שאיתו היינו קשורים בבוקרסט. תתארו לכם את השיחה שהתקיימה ברמזים, היה צריך לדבר גרמנית, ברמזים בטלפון, זה היה במשרדו של איזשהו סוחר שאיתו החבר הזה היה קשור, ואנחנו לא הספקנו לכתוב מכתב להסביר את העניין, אז אנחנו דיברנו על ציפרים פה, ציפרים שם,
ובטלפון אי אפשר לדבר הרבה על ציפרים, ואני זוכר, אני הולכתי לאחר השיחה, אנחנו אמנם השתכננו שהוא הבין למה שאנחנו מתכוונים, אני זוכר שמהשיחה הטלפונית הלכתי חזרה הביתה יחד עם חבר מזרח זה מנחם בדר, ולי הייתה הרגשה, מי יודע אם אנחנו לא גרמנו לכך, שהשיחה הזאת באיזשהו מקום נרשמה, והיעד פחות או יותר שקבענו להם שהם ישמרו עליו או יהיו בסביבה, ואנחנו אחר כך מסרנו את זה לקהיר, מי יודע אם אנחנו לא מסרנו לידיהם את שני החברים. עדותו של איש המחתרת. קריאה טלפונית מקושטה. בטלפון מדבר וניה. הוא מודיע בקול נסער ובלשון קדושה כי עלינו לחכות לשניים. דיבר בצורה מוסווית ובלשון רמזים, אבל ירדתי לסוף דבריו הסתומים, ונודע לי יום בועם. ותתארו לכם שלמחרת, יום השני של ראש השנה, אנחנו בבוקר הלכתי לקחת את העיתון, ז'ורנל דאוריאן, זה עיתון צרפתי שמופיע באיסטנבול, ושם אנחנו קראנו בכמה שורות ששני החברים נפלו לידיהם של... זה למעשה היה של הרומנים, אבל לגמרי לא היינו בטוחים שמידיהם של הרומנים הם לא ייפלו לידיהם של הגרמנים. שניים ראשונים נתפסים. הם צונחים על גגות בתיה של עיר גדולה, 60 קילומטרים מן המקום שנקבע לצניחה. גם הזוג השני אינו מגיע ליעדו. ריקו לופסקו. הוריד אותנו בניגוד למה שקרה בפעמים הקודמות, הורידו אותנו במקום הנכון. מה שקבענו לנו, שאנחנו בעצמנו בחרנו לנו במפה. מה שאנחנו לא ידענו זה שכמה ימים לפני הצניחה ירדו גשמים בלתי פוסקים כל הזמן, זה היה באביב, בלי סוף, ואנחנו צנחנו בשטח של בוץ, היה בוץ, כל הסביבה הייתה בוץ, זה עליית נחל, עד כדי כך היינו קרוב מאוד לנחל, שאפילו חששתי ברגע הראשון שלא מצאתי את החבר שלי, חששתי שאולי הוא נפל לתוך הנחל ולא אמצא אותו, אבל אחר כך התברר שהוא נפל לתוך חורשה עד שהוא הצליח להשתחרר. ובאמת היה בוץ, אנחנו ידענו את המקום, ראינו לפי המפה, לפי הנחל שקפצנו במקום המתאים, והתחלנו להתקדם. זה הנחל בדרך כלל לא גדול, שאפשר היה לעבור אותו, אפילו הייתי אומר בעמידה, בהליכה, אבל בגלל הגשמים הנחל הזה התרחף מעל לכל מידה, והיה גם מהיר, גם סוחב, ולא ראינו אפשרות לעבור אותו לצד השני, ואז התקדמנו לאורך הנחל. זה היה, אני חושב, 3 ימים, בלילה הלכנו, ביום הסתתרנו באיזה חורשה, בלילה השלישי התקרבנו לאיזה מחסן דלק או מחסן, אני חושב שזה היה מחסן דלק תת-קרקעי, שהיו שם חיילים שומרים והרגישו בנו ותפסו אותנו. זה היה בקצה כפר, והחיילים שתפסו אותנו הביאו אותנו לתוך כפר, לא הייתי אומר שהנעים ביותר, אבל רגע, פחות נעים היה כשהופיע קצין ואמר בכלל למה הבאתם אותם פה ברומנית, לא שיער שאנחנו מבינים, למה הבאתם אותם פעם, למה לא יריתם בהם שם במקום. שני הצנחנים הבאים, זוג שלישי, מצליח להגיע. ישעיהו דן. את המעיל עם הכפתורים, עם כל הכרוך בזה, קיפלתי והחזקתי על היד. הסוודר הכחול של אריף, הורדתי והחזקתי על יד, והייתי בחוצה רגילה. המכנסיים של אריף אין עליהם שום סימנים, ומהליכה בלילות בשדה במילא נרטבו והתמעלו בוץ שבכלל לא ראו על זה שום דבר. ואז התחלנו לאור היום סביב 6 בבוקר לצאת העירה. והיה זה יום שוק. ונערו הרבה עיקרים ועגלות העירה, ואנחנו הולכנו בתוך ההמון.
מרחוק גם ידענו וגם ראינו שיש בית חרושת גדול. והייתה לנו תוכנית שניכנס יחד עם הפועלים לבית החרושת, כאילו, ומשם נראה איך להתרחק הלאה. ומחריד גם כרגע לחשוב שכשראינו שלט גדול כתוב עיר ערת, עומדה שמה משטרה וביקשה תעודות. למה אני אומר במקריות? כי איך שהוא, ובלי שום מעשים מיוחדים, עברנו בצפיפות הזו ואנחנו לא נשאלנו תעודות. יצחק בן אפרים. הגענו איכשהו ולאחר כל מיני התלבטויות וכל מיני תאויות, הגענו סוף סוף למקווה יהודי בערת. והדבר הראשון שהתחילו לחקור אותנו, איך הגעתם? בדיוק מה שאנחנו לא ידענו, לספר. לא יכולנו לספר. ואז אמרנו בית מבוכה, צריך לבנות סיפור. טוב, בנינו סיפור. בינתיים נדברנו בינינו ובנינו סיפור שאנו... היינו בצ'רנוביץ, עברנו את הגבול הונגריה, אין צריכים להסביר למה אנחנו לא יודעים לא הונגרית, לא סלובקית, ולמה אנחנו כל פעם פולטים מילים בעברית. תפסו אותנו בגניבה הזאת. והתחלנו לספר את הסיפור הזה, פעם נקלט, פעם לא נקלט, היינו גם לבושים בצורה משונה. אבל לאחר זה היינו צריכים לבנות את הסיפור, ואז החלטנו שאנחנו נגנוב בסיפור עם מישהו אחר. בדיוק אז הגיעה משפחה של ספר ואשתו שעברו את הגבול בין היחידים ותפסנו אותם והיינו היחידים ששמענו לסיפור שלהם. הם סיפרו את כל הסיפור שהם מקולומיה וקולומיה כל המשפחה, כל המשפחות נרסו והם היחידים שנמלטו וכל והסיפור נורא נקלט וגם ידענו לספר אותו. מטרת הפעולה ברומניה כפולה, סיוע לטייסים אנגלים ואמריקנים בשבי האויב, מטרה יהודית, מניעת שואה לאלו שנשארו. ברוך קמין. יהדות רומניה ידע כבר מה שמתרחש בפולניה ובהונגריה ובהוסטריה, כל אירופה הקדושה. כל אותם הפליטים שהסתננו לרומניה מכל קצות אירופה, הביאו ידיעות ברורות, מדויקות על השמדה. והילדים ברומניה ידעו שהם עלולים, הם עומדים בפני ההשמדה אם השלטונות הרומניים יחליטו. ואז ברגע זה שאנחנו ידענו על הדברים האלה, מטרתנו הייתה להגיע לרומניה על מנת שאם יקרה איזה פוטש, כמו שקרה בהונגריה, אז נוכחותנו הייתה גורלית. יצחק בן אפרים. זאת הנקודה שאני חושב שהייתה קריטית אצלנו, היא שהגטו עשוי או עלול להופיע גם ברומניה. כלומר, הנסיגה הגרמנית, זו אנחנו עקבנו כל הזמן, הייתה במימדים כאלה שהם הגיעו כבר למחצית רומניה, ואנו היינו מתוחים אם נצליח להגיע לפני שהנסיגה הזאת תהפך לשואה, גם ברומניה. כלומר, למעשה רומניה נסגרה, משני הצדדים, מצד אחד מהונגריה, מצד אחר מהגרמנים שהתקדמו מצד רוסיה, או נסוגו מצד רוסיה. ואז זו הייתה מלכודת, עם הגב לים. אייכמן לחץ להתחיל להוציא אותם ברכבות, ומצד שני ממשלת המלך והחוגים הדמוקרטיים ברומניה לחצו להקפיא את המצב. ובאותה תקופה של גורן, אנחנו הגענו לרומניה. זה, אז כבר חיינו את כל הפרטים, ידענו כל פרט ופרט שמידע שהגיע אז לארץ. כלומר, רצו ללמוד מוורשה, כיצד לארגן את ההגנה בארצות כמו רומניה, הונגריה. הקונספציה שלהם הייתה הפולנית, כלומר, שוב מהשפעת האנשים שבאו מפולין, לבנות בונקרים, ולנסות להציל את המעטים, כמה אפשר בבונקרים להכניס מתוך כמה מאות אלפי יהודים שהיו אז במרוכזים, אבל הייתה תפיסה לנסות לקבץ חלק מהאנשים בתוך הבונקרים, והתחילו לעסוק
בנושא של, של הגנה, הגנה קבוצתית קטנה. ואנו רצינו לבנות נקודות התנגדות בתוך הפלברים, כלומר לנסות למנוע שייכנסו בפנים. הונגריה. ב-19 במרס 1944 נכנסו הגרמנים להונגריה. עד עתה לא נגעה ביהודי ארץ זו חרב ההשמדה. דרגות הרעב אלישבע סנש. ב-1944, 21 במאי, שעה 5 בבוקר, אסרו אותי חיילי האס-אס בפנסיון דרדאי על שפת הדנובה בבודפשט. את הפנסיון הכלסו אזרחים זרים, רובם פולנים. הובילו אותנו לבר התת-קרקעי של מלון אסטוריה. רצפת הבר, עשויה מזכוכיות צבעוניות, הייתה מוארת גם עכשיו מלמטה, כאילו עדיין המתינה לרגליים קלות של רגדנים. מן הבר הובילו את האנשים לחדרי המלון לחקירה. אי אפשר היה לדעת מה קרה שם, כי הדיבור היה אסור. מזמן לזמן סובבו את כולנו ללא יוצא מן הכלל עם הפנים אל הקיר. חששתי שירו בנו בעורף. כל הזמן הזה לא נתנו לנו לשתות או לאכול, אבל לא הרגשתי את הצמא או הרעב, רק פניי להטו. הגעתי למצב של התרוממות כמו קדחת. אי שם, בגבול בין חלום ומציאות, נתמזג הכל ביחד. החדירה להונגריה נעשתה מיוגוסלביה, שם צנחו המיועדים להונגריה. חנה סנש, פרץ גולדשטיין, יואל פלגי. מיוגוסלביה הם מודיעים לבודפשט כי הם עומדים להגיע. החברים בהונגריה מתנגדים לפעולה הזאת וחושבים אותה למסוכנת ביותר. אולם חנה, פרץ ויואל יוצאים לדרך. זמן קצר לאחר חציית הגבול הם נופלים לידי ההונגרים והגרמנים. התברר כי אנשי המחתרת ההונגרית שעזרו להם בחציית הגבול מיוגוסלביה היו סוכני הריגול ההונגרי. חנה סנש נעצרה עם חציית הגבול ובידה משדר. ליואל פלגי ולפרץ גולדשטיין אפשרו להיכנס לבודפשט. יואל פלגי. בבודפשט דאז פעלה כבר מכונת האימים של אדולף אייכמן. וכאשר אנו הגענו, כבר הפסיק רב הרוצחים לחלות את כל יהודי טרנסילבניה, את כל יהודי ערי השדה. אשר מצאנו עוד, אלה היו השרידים, שהותירם כבני ערובה כדי לשחק את משחקו הסתני של ניסיון שחיטה סחורה תחת דם. הם הגיעו בעת שנערך מסע ומתן עם אייכמן, סחורה תחת דם. ראשי המחתרת החלוצית לא היו מעוניינים אז בפעילותם של צנחנים ארץ ישראליים. הניסיון להסתירם לא עלה יפה. ימים מספר אחר שהגענו לבודפשט, הוכח לנו דבר, שירותי הביטחון הגרמניים וההונגריים עלו על עקבותינו. הוכח בעליל כי נערך עלינו מצוד, כאשר תיאורנו וצילומנו מצוי בידי רודפינו, ואולי בידי כל שוטר. פרץ גולדשטיין ויואל פלגי נתפסים ונאסרים. ידעו הנאצים וידע פרץ כי בקצה השני של הקשר, בבסיס של בנות הברית בקהיר, יושב קשר מאומן, מאומן היטב, שהכיר את אופן שידורו של פרץ, ואם אחר ולא הוא יתקתק במכשיר הקשר שלו, ידע המקשיב כי פרץ בידי הנאצים והידיעה המשודרת כוזבת היא. ומכשילה. לכן היה חשוב לנאצים לשבור אותו. הנאצים לא הרגו אותו כי היה, אם כי היה מרגל, חייל אויב, יהודי. לא הרגו כי עד הסוף לא נואשו מהתקווה כי איכשהו יצליחו לנצל אותו. אלה כבר היו הימים האחרונים של 1944. כישלונות הצבא הנאצי הפכו להתמוטטות ומנוסה, אך הגסטאפו פעל עד הסוף, עד הרגע האחרון. חנה סנש הוצאה להורג בנובמבר 1944. פרץ גולדשטיין נשלח לגרמניה ועקבותיו נעלמו. יואל פלגי קפץ מן הרכבת שהובילה אותו לגרמניה.
סלובקיה. עם התקרב הצבא האדום פרץ בסלובקיה מרד אנטי-נאצי. המשלחת הבריטית למרד ובה חמישה מאנשינו הוצנחה בספטמבר 1944, סמוך לבסיס המרד. רפאל רייס, צבי בן יעקב, חביבה רייק, אבא ברדיצ'ב, חיים חרמש. הגענו לאזור עם מטוס דומנוי בלינגטון. ניתן הסבר שעוד מעט אנחנו צריכים לצאת, לצמוח. שאלנו את הטייס מה כיוון הרוח, הודיע לנו צפון דרום, ביקשנו אותו לטוס בדיוק בכיוון צפון, כדי שלמטה, כשאנחנו שלושתנו נצנח ואחרינו המטען, נוכל להיפגש וללכת לחפש את המטען. צונחים, רפי, צבי, אני, רוח עזה, התנודות במצנח היו עצומות, מנסה לזהות את השטח, לילה ללא ירח כמובן, כי כך היו ההוראות לצניחה, נחל שהיה צריך לזרום בכיוון מזרח מערב, לכיוון צפון דרום זורם ממזרח למערב, מה שהוא לא בסדר, במקום פסגת הר, אני יורד לעמק, וסביב סביב אש, פה ושם חוות בוערות, בתים בוערים, אש הלוע של תותחים, וכן נמצא בסביבת חזית. הנחיתה שלי הייתה גרועה מאוד, בקצה של יער, את הגלגול המפורסם שכל צנחן צריך לעשות, לא הצלחתי לבצע, אפילו גלגול אחד, לא שלושה, לא כל שכן שלושה, כי נחתתי בבור של עץ עקור, והגזע, קיבלתי מכה בעמוד השדרה מגזע של העץ, נשמתי כבדות, אבל התאוששתי במהרה. אני פונה דרומה, שורק את השריקה שלי, מקבל שתי שריקות כתשובה. שמח שהמרחק הוא לא גדול. שקט, איש לא מתקרב אליי. אני שוב פעם שורק, ואז מולי שריקה לא כמוסכם, שריקה מלודית. נניח, השריקה שלנו הייתה כזה. והתשובה. עד שקיבלתי את הסימן הזה היה כל בסדר, אבל כאשר שרקתי, והתשובה הייתה, הבינו אותי משהו לא קשורה. בכל אופן, כדי לגערות את האיש אשר שורק, שרקתי בסגנון שלו. באותו רגע נפתחה ויש. ואז הגעתי למסקנה שמכאן בזחילה, מוכרחים להסתלק, ולפי הניסיון שרכשתי ביוגוסלביה, ידעתי שכמה שאתה עולה יותר אל ההרים ויותר בין העצים, יש לך פחות סיכויים לפגוש גרמנים ויותר סיכויים לפגוש פרטיזנים. על כן החלטתי לטפס למעלה אל ההר. זה היה בערך 1:30 בלילה. מטרתה הרשמית של המשלחת, לדאוג לטייסים בריטים ששוחררו בידי הפרטיזנים. מטרה יהודית, ארגון התנועה החלוצית, הגשת עזרה לפליטים. הצנחנים הגיעו בשלהי המרד שדוקה במהרה. בסוף אוקטובר 44 החליטו לארגן מחנה של פרטיזנים יהודים. בהרים הקימו מחנה אוהלים. המחנה הותקף. רוב היהודים, ביניהם הצנחנים, נשבו ונרצחו. המשלחת הצבאית הבריטית למרד הצ'כוסלובקי מנתה שבעה איש, מזה חמישה יהודים ארץ ישראלים, מהשבעה, אני היחידי אשר חזרתי. ניסיון לסיכום מבצע חדירה. יצאו 32. לכלל פעולה הגיעו 24, מחציתם נפלו בשבי.
שבעה הוצאו להורג. שבעת הצנחנים שנפלו, נפלו בחודשים האחרונים של 1944. חנה סנש, חביבה רייק, אנצו סירני, אבא ברדיצ'ב, צבי בן יעקב, רפאל רייס, פרץ גולדשטיין. בתאונת מטוס, באזכרה ביום השנה העשירי למותם של השבעה, נספו ארבעה מן הצנחנים, דוב ברגר, יהודה אחיסר, אריה פיכמן, שלום פינצי. שאול אביגור. זה נכון שמה שהספקנו לעשות זה מעט, אבל ההגנה, המוסד לעלייה ב', היישוב על ידי ועדת ההצלה עשו מעשים נואשים כדי לעשות יותר. אני צריך לומר שזה אולי בפעם הראשונה בהיסטוריה היהודית שהייתה אפשרות ליישוב היהודי בארץ להגיש יד עוזרת, אמנם במידה מצומצמת, לגולה המושמדת. אבל האפשרויות היו קטנות, ידינו היו כבולות, לא הייתה לנו מדינה ריבונית, לא היה לנו בסיס, וכך שהיינו תלויים במידה הרבה יותר גדולה מאשר יכולים לתאר אנשים שעכשיו כל כך על נקלה דנים בעניין זה. היו התנאים האכזריים, האובייקטיביים, היו כאלה שהיינו כבולים במעשינו בשטח זה. בן יהדרי. על דבר אחד אני מתקומם, שבאיזשהו מקום קראתי שהיה קשר שתיקה בארץ. רבותיי, זו עלילה. מה הייתה יכולה ישראל אז לעשות? יותר ממה שהיא עשתה. ואני גם מוכן לומר לכם, ואילו היו לנו עוד 5 מיליון דולר, עוד 10 מיליון דולר, מה היה קורה? יכולנו למנוע את הטרגדיה בפולניה? יכולנו בכסף למנוע את המאורע הגדול הזה? העולם לא רצה להקשיב לנו. אני זוכר שוועד ההצלה בארץ נלחם עם הבריטים על כך שיפציצו לפחות את אושוויץ פעם אחת. לא הצלחנו לעשות את זה. ישראל לא הצליחה לעשות את זה. העולם היה אדיש. בואו נציל. אנחנו הצענו לקסנר את העניין הזה, שהוא יחפש דרך. קסנר היה אחד מחברי ועד ההצלה שישב בהונגריה. אנחנו נתנו להם, תתנו להם האפשרות למצוא קשר. ומה הצנחנים היו צריכים לעשות בתמונה הזאת? הצנחנים היו צריכים, א', לנסות לארגן איזושהי הגנה בארצות הבלקן. כבר אי אפשר היה לדבר אז על פולין, ואנחנו גם ידענו שבפולין הם מאורגנים. קשה להיכנס לכל הפרטים, אבל אנחנו, באפשרויות שהיו אז, כאשר העולם היה אטום, ספק אם יכולנו לעשות יותר. מלבד 32 צנחנים. כן. וגם העניין של 32 צנחנים, זה לא היה עניין פשוט וזה לא היה עניין קל. ואנחנו יודעים שבכל מקום שהיה צנחן ונפגש, אי אפשר לפגש יותר מאשר עם יחידים. אבל היחידים הלכו לעוד יחידים ולעוד יחידים ולעוד יחידים. זו אימה. זו קטסטרופה. אלה הם פחדים. 32 איש, בעיקר בבלקנים, זה אפס. אבל זה מה שנתנו לנו לתת להם. הבריטים. זה מה שהבריטים נתנו לנו. אחי, אפשר לשאול שאלות. איך אפשר היה לעלות על הדעת ספר לבן ב-1941-42 וראשית 43? אבל כך נראתה בריטניה הגדולה. וכך נראתה אמריקה. אהוד אבריאל. לי נדמה שחשוב מה שאז עשינו, על פי מה אנחנו אז פעלנו, ואני חושב שאנחנו אז פעלנו על פי מתן עדיפות מקסימלית
למאמצים המקוריים והבלתי מתקבלים ביותר על הדעת אפילו, כדי בעצמנו ולא בהסתמך על אחרים להגיע אל היהודים הנרדפים, אל היהודים המושמדים, אל היהודים שהיו בפני סכנת כליה, ושאנחנו עשינו כל מה שיכולנו לעשות. נוסף על זה ניסינו כמובן גם לגייס את המשאבים האחרים, את הגויים למיניהם ואת ידידינו לפי הדירוג הרב שקיים בידידות הזאת כלפינו, אבל אנחנו תמיד ידענו שאנחנו יכולים לסמוך בעצם רק על עצמנו, שכוחנו קטן מאוד ושאנחנו נשיג מעט. חיים חרמש. לולי היינו עושים את זה, מה שעשינו, אני חושב שהיינו היום נורא מתביישים. אילו היינו יכולים לעשות יותר, היה בוודאי זה טוב. התוצאות, כן, בספר הצנחנים, במבוא של ספר הצנחנים, כאשר מדבר על מבצע שלנו, מתואר המבצע שלנו כמבצע צבאי אשר הוא היה כישלון. אני מצדיק. כמבצע צבאי זה היה כישלון. כמבצע צבאי אסור היה בכלל לתכנן מבצע כזה. אבל כשליחות ציונית, אם אפשר לדבר על הצלחות בתנאים כאלה, על קברות של מיליונים, אי אפשר לדבר על הצלחה. אבל, נאמר כך, כסיכום, למה אני אסכם? אני אסכם במילים של מישהו אחר. היה בחור במחתרת בצ'כוסלובקיה. הוא היה מזכיר של תנועת השומר הצעיר שם, אגון רוט. בחור חלוש, חולה, והוא לא אחת התנפל עלינו והתרגז עלינו וצעק עלינו. אילו היה חי איתנו היום, היה קורא, היה אומר לנו שוויצרים. מה באתם להנה? למה בכלל לסכן חיי יהודים ולבוא לבית המטבחיים הזה? הרי בארץ ישראל כל אדם חשוב. ומה אתם חושבים? מה תעשו פה? אתם רציתם להיות גיבורים? כך הוא דיבר איתנו. והיו לנו ויכוחים קשים מאוד איתו, לכולנו. הוא היה איתנו באותו מחנה. ביער, למעלה, בהרי בוקופצה, ובערב האחרון, ממש, הקמנו איכשהו את המחנה, סחבנו מהעמק את כל המזון, את הציוד, ישבנו סביב המדורה, ושרנו, ביער לבדנו, נחזיק מעמד, וכך הוא אמר, תסלחו לי אם אני התקפתי אתכם. הפעם אני מאמין שאנחנו נגיע לארץ ישראל. הפעם אני מאמין שאנחנו נחזיק מעמד. אותו לילה הותקפנו. מחרות בבוקר מצאתי את גופתו לפני הצריף. רימון פגע בו. עכשיו תגיד, האם זאת הייתה הצלחה? אם אגון ערב אחד, רק לילה אחד, האמין